ימים חמים שמגיעים עלינו לטובה, הם עוקבים ימים קרים מאוד שהגיעו עלינו, קצת פחות לטובה אם את שואלת אותי, ואנחנו רוצים לוודא שחלונות הבית שלנו שומרים על הטמפרטורה המדויקת שאנחנו רוצים בבית, ומותאמים להפכפכות הישראלית, כן. שזה לא רק מזג האוויר, בכלל ישראלים חיי הפכפכה. ועדיין להיות יפים ואסתטיים ולהתאים לכל החלל. כמו שאנחנו, ברור. הנה שירלי דן, בעלת סטודיו לאדריכלות ועיצוב פנים. שלום, שלום. שלום. מה נשמע? איזה כיף להיות פה. לא היית פה טונות של זמן. הנה, באתי בפורים. יפה. יפה. בזמן הזה היה קר, היה חם, הבתים עברו שינוי. כן, האמת היא, המזג אוויר, הטמפרטורה היא כזאת קיצונית, פתאום שבוע קרה, פתאום שבוע שרב מטורף, בגלל זה כמה חשוב חלונות בבית. שמה יעשו? חלונות מרווין, זה חלונות יוקרה, שהם שומרים על הבידוד, על האקוסטיקה. לא משנה איזה טמפרטורה יש בחוץ, תמיד הבית שומר על הבידוד שלו והאקוסטיקה שלו. האקוסטיקה, כלומר, גם אם נגור ליד ברכבת או משהו, אז פחות נשמע? ברור. לא יודעת אם לא נשמע בכלל, אבל ברור, נשמע מעט. ברור, גם אם השכן שלך עושה מסיבת טרנס עכשיו, או קריוקי בגינה, כן. זה מאוד מבודד. כמה חשוב החלונות בבית. וואו, אוקיי, עכשיו... אוקיי, החלונות הם בהכרח כולם גם לאקוסטיקה וגם לבידוד מחום קור? קודם כל בואו נתחיל בעיצוב של החלון, שהוא לא פחות חשוב, וכמובן הבידוד והאקוסטיקה שהוא משלים את האיכות שלו. האיכות יחד עם העיצוב זה מה שנותן לנו את התוצאה המושלמת. אנחנו יכולים לתכנן חלונות שהם בכל עיצוב, עם חלוקות, בלי חלוקות, בכל צבע, עץ אלומיניום. מה היופי שלו? שבתוך הבית הוא עץ, מבחוץ הוא אלומיניום, אז הוא גם שומר על האיכות שלו, של החלון, בפני כן, העמידות, המזג אוויר, שהחלון לא יתיישן, וגם אני יכולה להחליט שאני עושה בחוץ צבע שונה ובפנים צבע שונה. מגניב. הגודל של החלון משמעותי? כאילו במוח שלי שכנראה זה לא נכון, אני אומרת, ככל שהחלון גדול יותר ויש פריסת שטח רחבה יותר, יהיה יותר קשה לעשות בידוד. קודם כל זה לא מדויק, כי אנחנו עושים חלונות במפתחים מטורפים, וכמובן מחשבים את החישובים האקוסטיים, הבידודיים, והזכוכית והבידודית, אבל מה שחשוב זה כמה שיותר חלונות גדולים נותנים לנו יותר תחושה של חיבור בין החוץ לפנים, פותחים את הבית, נותנים תחושת גובה. את יכולה לתכנן כל מידה וכל חלון, אבל מאוד חשוב לתכנן את זה מראש. אנחנו מבינים שהטכנולוגיה עצמה, אם אפשר כמה מילים עליה, היא לא ישראלית, זאת אומרת, זו טכנולוגיה מארצות הברית? כן, קודם כל החלונות הם חלונות אמריקאים. כן. זה חלונות זה יבול לארץ, כן. ואנחנו כמובן מתכננים את הפתחים שלנו בהתאם להנחיות של החברה. מה זה אומר? כשאני מתחילה לשפץ או לבנות, אני צריכה מראש לתכנן את פתח החלון. עכשיו, יש לי המון אופציות של מידות, ואני יכולה להתאים לעצמי את המידה האידיאלית, כדי לא לייקר עלויות. כי אפשר לעשות כל חלון וכל מידה. כן, אמרת שמומלץ מן הסתם לעשות את זה מראש, כי אז החיים קלים יותר, אבל זה כן אפשרי גם הפוך. נגיד, אם, לא יודעת, נכנסתי לבית והוא כבר קיים. ברור. הבעיה היא שאנחנו צריכים לתכנן את העובי קיר, האם יש לנו תריסים או אין לנו תריסים. אנחנו צריכים לתכנן את הכל מראש בבנייה, כדי שזה יצא כמו שאנחנו רוצים, כי גם העיצוב פה מאוד חשוב. אנחנו חייבים לתת לחלון את המקום שלו. החלון הוא בסוף אייליינר של הבית. אייליינר. בוודאי, הוא נותן לנו את העיצוב של הבית. אנחנו גם נמצאים במדינה שכמעט לא משנה איפה תגורי, תהיה בנייה של משהו. הרכבת הקלה, תמה. או קריוקי. לא, קריוקי עם השכנים עושים ולא מזמינים, זאת בעיה בפני עצמה. נכון. אז הרבה אנשים מדברים איתך על זה, כאילו אומרים, תקשיבי, ליד הבית שלי הולכים לבנות עוד שנה, עוד חצי שנה, כבר זה הכי קריטי לי? ברור, זה מאוד, מאוד חשוב. אנחנו בונים בית, זה הבית שלנו, זה המקום למשפחה שלנו. אנחנו משקיעים הרבה כסף, זמן, וזה מאוד חשוב. האיכות, הבידוד, האקוסטיקה, ואנחנו לא מוותרים על זה, יחד עם העיצוב. מה יוצר את הבידוד החזק כל כך? קודם כל, הטכנולוגיה. הטכנולוגיה של החלון, הזכוכית עצמה, הבידוד של הזכוכית, העובי. יש פה המון אלמנטים מאוד מאוד חשובים,
שבאמת טכנולוגיה אמריקאית היא מגיעה לרמות מאוד קיצוניות. תחשבו על מזג אוויר בארצות הברית. כמה קר שם, כמה צריך לבודד את הבית. חלקים מארצות הברית. כן, בדיוק. זה יכול להיות מאוד קיצוני, המזג אוויר. אפשר להזמין מידות שונות, או שזה קיטים מוכנים? אפשר להזמין כל מידה. כמובן שאם אתה רוצה לעמוד בתקציב, עדיף לך ללכת על מידות שלהם הקבועות, אבל יש להם המון המון אופציות. זאת אומרת, אם אתה רוצה חלון 2 או 2.20, והם נותנים לך 2.30, אתה יכול להתאים לעצמך את המידה. אוקיי, ואמרת שמבחינת צבעוניות זה גם גמיש. הגמישות וצבעוניות היא מאוד תלויה בעיצוב של הבית. זאת אומרת, אם בא לי בחוץ מסגרת שחורה, ובפנים לבן רגוע מראה עץ, גם את זה אני יכולה. זה נחמד, זה לאנשים שכמוני, שקשה להם להחליט מה הם רוצים. בפנים יהיה ככה, ובחוץ אז אני יהיה אעשה ככה, גם וגם, זה בסדר. ואם זה עץ, אפשר אולי לשנות גם את הצבע יותר בקלות. אפשר גם, בוודאי, העץ בפנים אתה יכול לצבוע בכל צבע. כן. שמתאים לך לעיצוב. אם אתה רוצה רגוע ובהיר, אתה עושה לבן. בא לך קונטור מסגרת, אתה יכול לצבוע גם בשחור. אפשר הכל. על פי מצב הרוח והעונה. שירלי דן, תודה רבה שהגעת אלינו. 13